1439 ימים ולילות מוחזק גלעד שליט במרתפי החמאס. בקרוב יחגוג יום הולדת 50 בשבי. אנחנו לא כל כך אופטימיים כרגע. בהפגנה שבה היינו יכולנו להרגיש במגמה חדשה. משפחת שליט מסורסת על ידי ראש הממשלה, אין לי ספק, ראש הממשלה מבטיח להם, ומצד אחד, מצד שני יש הרגשה כזה לנועם, שאם הוא יפנה נגד ראש הממשלה, אז כבכלל ראש הממשלה יכעס עליו, יעשה לו נו נו נו, כאילו הוא לא יביא את גלעד. הרי גלעד זה לא הבן רק של משפחת שליט, אבל גלעד זה הבן של כולנו. כיום חיצי הביקורת מופנים לא רק כלפי הממשלה, אלא גם כלפי הדרך שבה משפחת שליט עצמה מנהלת את המאבק. לצערי, אני לא רואה תקשורת פה, וזה באמת חבל מאוד. מי שמארגן, נכון, אתה יכול להביא 1,000 איש, אבל אם אין מצלמה אחת, אז זה 1,000 איש. 1,000 איש זה אפילו לא פרומיל של אחוז מהאנשים בארץ. נועם, פקח את עיניך. מסובבים אותך בכחש. מש שפתיים ותו לא. התעורר. 4 שנים הם זמן שכבר יכולת להבין שמושכים אותך. מצד שני, תמיד יש ספק שאנחנו לא עושים את מה שצריך בדיוק, ויכול להיות שאנחנו לא עושים מספיק. יכול להיות באמת שהיו תקופות שהיינו צריכים לצעוק בהם יותר. יואל, אחיו הגדול של גלעד, מסיים היום תואר ראשון במדעי המחשב הטכניון. הוא סיפר לנו שהלחץ בלימודים עוזר לו להסיח את דעתו מגלעד. אבל כל לילה, לפני שהוא נרדם, הוא נזכר באחיו. אז עשינו פעם תחרות די מטומטמת של מי מחזיק את היד יותר זמן על תנור חם. אני ניצחתי, כנראה שאח שלי יותר חכם ממני.